שלום לכם. השבוע בעקבות התפרצות מגפת הקורונה, התארח ראש הממשלה באולפן החדשות והמראיינת שאלה אותו מה הוא יכול לומר לאזרחים המודאגים. וכך במילים האלה ממש השיב לראש הממשלה. קודם כל הוא אמר, בעזרת השם, אני מקווה, כולם צריכים להתפלל לבורא עולם. המראיינת שכנראה לא כל כך אהבה את הדברים, קטעה את ראש הממשלה ואמרה לו שלפי דעתה התשובה נמצאת יותר במכון ויצמן. אלא שראש הממשלה לא התבלבל וענה לה שגם וגם, שגם במכון ויצמן מתפללים. השאלה היא רק מי משניהם צודק, איפה באמת נמצא הפתרון למגפת הקורונה, במכון ויצמן או בשמיים? מסתבר שחיפוש קצר בהיסטוריה יגלה לנו שהתשובה קצת יותר מורכבת. מצד אחד מתברר שחייבים את מכון ויצמן, אבל מצד שני ההיסטוריה מלמדת שבלי השמיים, אפילו במכון ויצמן התקשו למצוא תרופה לקורונה. למה? מאותה סיבה שמנוע בלי רכב לא יכול לנסוע לבד. ואם אתם רוצים דוגמה, אז בבקשה. את החיסון לאבעבועות השחורות שהרגה יותר בני אדם מכל מחלה אחרת בהיסטוריה האנושית, פיתח אדוארד ג'אנר כשהוא גילה במקרה שמגדלי בקר שרדו את המחלה בקלות לעומת יתר האנשים. את הדרך להתמודד עם המלריה גילו במקרה אינדיאנים שאין להם מכון ויצמן. איך? זה היה כשאחד האינדיאנים חלה במלריה ושתה ממאגר מים שהיה להם טעם מוזר של קליפה של עץ שהם הכירו. כשהספרדים שמעו על זה, הם שלחו את קליפת העץ לאירופה שלהם היה מכון ויצמן, והם במכון זיהו את החומר הפעיל שמשפיע על המחלה. דוגמה נוספת, הקולרה. את החיסון למחלת החולרה גילה לואי פסטר. איך? לא במקרה, ממש לא במקרה. בטעות. זה קרה כשהוא ביקש מהעוזר שלו להזריק חיידקי חולרה אלימים, והעוזר לא הבין והזריק להם חיידקים מוחלשים מתרבית ישנה. כשפסטר הבין מה קרה, הוא ביקש מהעוזר שלו להזריק לעופות את החיידקים האלימים שהוא ביקש, ואז התברר שהחיידקים האלימים כבר לא משפיעים על העופות, וכך התגלה החיסון. בקיצור חברים, כנראה שראש הממשלה בכל זאת צודק. כנראה שמכון ויצמן, גם אם הוא מכון מאוד חשוב, זה לא מספיק. מסתבר שכדי שמכון ויצמן יהיה מכון ויצמן, צריך שהשמיים יכוונו את מכון ויצמן למקום הנכון בזמן הנכון. שהשמיים יגרמו להם במכון לטעות ואז לתקן. אלא שבדיוק כאן עולה שאלה אחרת, לא פחות חשובה, אבל אותה המראיינת לא שאלה את ראש הממשלה. למה כדי שיתגלה הטוב צריך שיהיה קודם רע? למה צריך מחלה כדי למצוא חיסון? למה צריך טעות כדי למצוא פתרון? למה אנחנו לא יודעים להעריך את הטוב כל עוד אין רע? למה כדי לפנות לשמיים צריך קורונה? אלא שהתשובה לשאלה הזאת לא נמצאת באולפן. היא מופיעה בפרשת השבוע. בפרשת ויקרא, הקדוש ברוך הוא מלמד את משה את מצוות הקורבנות, והוא מפרט את הפרטים של כל קורבן וקורבן. אלא שתוך כדי שהוא מלמד אותו, הוא גם מלמד אותו שתי הוראות גורפות. אחת, מה לא מקריבים, ואחת, מה תמיד מקריבים. על מה שלא מקריבים כתוב, כי כל שאור וכל דבש לא תקטירו ממנו אישה להשם. ועל מה שתמיד כן מקריבים נכתב, וכל קורבן מנחתך במלח תמלח ולא תשבית מלח ברית אלוהיך. וכאן בדיוק חברים מתעוררות כמה שאלות. מה כל כך גרוע בשאור ובדבש שאסור להקריב אותם? לעומת זאת, מה כל כך טוב במלח שאותו מצרפים לכל קורבן? וחוץ מזה, איזו ברית בדיוק הקדוש ברוך הוא קראת עם המלח? ולמה קראת? ועל כך משיב הנציב בביאורו לתורה. למה לא מקריבים שאור ודבש? באשר ששאור הוא אמצעי הנעשה בידי אדם להוסיף על הבריאה על ידי תחבולות בני אדם. ולכן הזהיר הכתוב ללמדנו שכל המתקרב יותר להשם ראוי לו למעט יותר בתחבולות אנוש. על פי הנציב חברים,
באיסור להוסיף שיעור ודבש לקורבן, התורה מבקשת להזכיר לנו מה מעמדו האמיתי של האדם מול הקדוש ברוך הוא. מה המעמד של מכון ויצמן מול השמיים. נכון, בחיי היומיום הקדוש ברוך הוא נתן לנו כוח ורשות להוסיף על הבריאה, ולכן מותר לנו להוסיף, ומותר לנו לחפש חיסונים ותרופות למחלות, ולכן מותר ואפילו מצווה לעבוד במכון ויצמן, אבל כל זה מתוך זיכרון ברור שלמרות ההיתר להוסיף על הבריאה, החיים והמוות לא בידיים של האדם, אלא בידי שמיים. לכן, כשהמדען יוצא ממכון ויצמן ונכנס למכון לשבטך, הוא צריך קצת ענווה. כשהוא עומד לפני השם, הוא צריך לזכור מי בעל הבית האמיתי. אלא שכאן, חברים, מתעוררת שאלה חדשה. אם אסור להוסיף שיעור ודבש לקורבן, אז למה מלח כן מצטרף? הרי גם הוא, המלח, מוסיף ומתקן את המאכל, הרי גם הוא תחבולה. ועל זה כותב הנציב, כדי להסביר למה הטוב מגיע דווקא מתוך הרע, כדי ללמד על ההשגחה. וכך הוא כותב, כי זה בא להורות על השגחה פרטית שהיא לפי מעשי בני אדם. אם הטוב היה יסוד עצמאי, כותב הנציב, ולא היה צומח מתוך הרע, לא היה ניתן להיטיב למי שעוד לא הגיע לשלמות, כיוון שהטוב השלם מגיע רק למי שהוא שלם. אבל כשהטוב צומח מתוך הרע, אפשר למנן אותו, ולכן אז ניתן להיטיב גם למי שעוד לא הגיע לשלמות, כדי שגם לאלה שעדיין לא זכו שיגיע להם טוב מושלם, שגם הם יזכו לפחות לטוב שבא מתוך הרע, למלח שכשהוא לעצמו הוא מלוח, אבל הוא ממתיק את המאכל. לכן המלח הוא סמל לברית ההשגחה של הקדוש ברוך הוא עם הבריאה. כדי שגם אלה שחושבים שהתשובה נמצאת במכון ויצמן ולא בשמיים, שגם הם יהיו ראויים לטוב, למרות שהם לא תולים אותו בשמיים. ועוד נקודה לסיום. בהמשך הראיון אמרה המראיינת לראש הממשלה שהיא נוהגת לומר לכולם שבית המקדש של הציונות הוא מכון ויצמן. אז אם היא צודקת, אפשר לומר שלפי דעתה החוקרים במכון הם הכהנים של המקדש, וידוע שהכהנים נוהגים להתפלל, ולכן כנראה ראש הממשלה בכל זאת צדק שהוא אמר שגם במכון ויצמן מתפללים. למה מתפללים? כי הם מדענים, ומדענים יודעים יותר טוב מכולנו עד כמה הם תלויים בשמיים כדי למצוא את מבוקשם. שבת שלום.